פעולת פתיחה אף פעם לא עובדת. אז בטח ובטח שיש לך את שתי הסתומים האלה שצריכים לעשות לך פעולת פתיחה, וואלה, יהיה מאפן רצח, ותתכוננו לזה, גם נכנסים לדיכאון אחר כך, ואתה לא רוצה להמשיך אחר כך. אוקיי, אני אומרת שרביית נטעים מרימה לי טלפון, בוכים. איפה הצוק הקרוב? אני לא יכול יותר, אני לא מסוגל, מה עשיתי? הרסתי את החיים, הרסתי את החלום, הרסתי את זה. באמת, הפעולה פשוט הייתה זוועה, החניכים לא הקשיבו, רבו, רצחו אחד בשני, מכות רצח. אין, הסניף קרס לתוך עצמו, החניכים קרסו אחד לשני. הייתה פעולה פשוט זוועה. תקשיבו, מה שהכי חשוב, שתדעו פעולות פתיחה זה אף פעם לא. אל תהיו מבואסים על זה. אבל אל תדאגו, יכול להיות שלא ישברו לכם את כל העצמות בגוף. לא יכול להיות לך זוועה רצח, אתה פשוט תבוא ותבכה מול החניכים. תבוא, למה נכנסתי לפה? הולך להיות לכם הסיור, אתם רוצים להיות בשור כמה שיכולים להתקרב לזה, להכניסם לזה. זה הפריסה האמיתית, זה שוק, זה בלגן, זה ג'וז, זה הזיות אחרי זה, תתפרקו. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן